שלום, אני גלעד, אני בן 53, עובד בהייטק בתחום התוכנה. לפני כמה שנים למדתי קצת על עולם ההשקעות, אבל לא באמת נכנסתי לזה, לא פתחתי תיק, לא העברתי כסף. תמיד אמרתי מחר, דחיתי את זה כל הזמן ולא מצאתי את הזמן לשבת ולהתעסק בזה. ואני מוקף בלא מעט חברים שכן סוחרים, אבל כל הסיפורים שלהם תמיד גרמו לי לחשוב שזה משהו שדורש יותר מדי התעסקות, המון התעסקות. כל הזמן הם מספרים לי איך שצריכים לבדוק, לעקוב, להחליט, לקוות שלא טעית, ולי זה כל הזמן הרגיש יותר כמו הימור מאשר השקעה אמיתית. חיפשתי איזה משהו שייתן לי פתרון לכל הבעיות האלה, כי אני בן אדם שהוא מאוד מאוד עסוק. אז ככה הגעתי בעצם לאלגוין. מה שהכי קסם לי באלגוין זה שזה עושה את הכל במקומי. אני מגדיר פעם אחת את כל הקריטריונים, ומאותו רגע האלגוריתם עובד בשבילי. אני לא צריך לשבת שעות מול המסך או לחשוש שהרגש ינהל לי את ההחלטות. זה מרגיע, זה נוח, זה חכם. המערכת עצמה היא מאוד פשוטה להפעלה, יש קורסים מצוינים שמלמדים גם איך להתחיל, והתמיכה של הצוות באמת טובה ומהירה, ולדעתי גם בלי רקע טכני כל אחד יכול ללמוד ולהשתמש במערכת הזאת. אני כבר חצי שנה סוחר בלייב עם אלגוין, ואני נהנה לראות איך המערכת מתנהלת. אני לומד הרבה על השוק, ואני מרגיש שיש לי כלי רציני מאוד, שמגן על הכסף שלי ומוריד ממני את הלחץ ברמה היומיומית. בסופו של דבר מבחינתי אלגוין זה הרבה יותר מתוכנה. יש פה ליווי, יש פה יחס אישי, יש פה תמיכה אמיתית, ואני באמת ממליץ מכל הלב. בהצלחה.